חיימה, ואני פה כדי לספר לכם על המורשת שלנו ועל העלייה ועל הקליטה דרך הסיפור המיוחד שלי. שהם הגיעו בשנת 1950, ובאמת הרוב היהודים עברו לגור באוהלים. זה היה אחד מהחורפים הכי קשים שהיו במדינת ישראל. אתם יכולים לדמיין את הבוץ שהיה במעברות שמסביב? היה תלושים שכל משפחה קיבלה, זה נקרא הקצאה. זאת אומרת, היה כמות מסוימת של מזון שהיו חייבים לחלק אותה שתספיק לכולם. יום אחד אתם תראו כל האוהלים האלה מחקו ותקום לנו כאן מדינה לתפארת מדינת ישראל.